מה זה הרכב הזה? Located a vehicle. הופ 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 הופ. Going this way. מצוין, מצוין. אוקיי, בואו נרוץ אליהם, הם לא ראו אותנו. חכה, הוא מתכופף, אחי. חכה. טוב, שיש לך שוט, אחי. תודה. מת. מת. Found cash here. יש חבר'ה בזה, על הרכבת, רוב הסיכויים שהם על הרכבת. הנה הם, הנה הם, אתה רואה אותו? רגוע. איך יעשו במנהרה, אחי, בשכנות בזאת? איזה מטומטמים. הם לא יכולים לעצור במנהרה הזאת. זה קיר. הופה, אנשים ליד הלוד אאוט שלנו, אחי. יאללה. רגוע? יפה. הוא היה לבד לגמרי. בוא לו לוד אאוט דחוף. מה? אוי, יורים עליי רצח, אחי. כנס לתחת את זה מאחוריי. פה, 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 מסומן. איזי, הכל טוב אחי. איי! פאק. הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. עזוב אותי. לא, לא מאמין. קאט בדאון. שני מתים. טוב, רק רוץ, אחי רוץ. Teammate has been cleared for redeployment. כבר? כן, כן, כן. אתה בדאון. שניהם גמורים. תרוץ, אני מפחד. עליי, עליי, עליי. מצוין, אחי. יש לך מחצנית להביא לי? הנה תחמושת פה, כזה שילד. זרקת לי את ה... חבר'ה על ה... חבר'ה על החנות לדעתי. טוב, אני חושב שמישהו עושה שם קאמפ רציני על ה... חנות. על החנות, כן. יש לנו אחלה חלון פה. אני בא איתך, פאקי. תרוץ, אחי, יאללה. אני קונה לואוד אאוט, קח אותו. קאמפ. קאמפרים על הלואוד אאוט, הבני זונות האלה. יאללה, קדימה. הם לקחו רכב, אחי, ראיתי, מפילה. ראיתי אותו. Lock it out! RPG! פה? תנוק. וואו! צד שני רכב, צד שני רכב. מגיע. אחד צונח פה, אחי. הלא, לא דאו. Alright, moving up. הנה, הבית הזה בזור. בית ממול, כן. שאלה אם יש לו חנות, חלון. הנה, הנה, אופ, אופ, אופ. איך הגיע לפה רימון? תרחק, תרחק, זה קרוב, אחי. אחד מת. אין בעיה. הנה, מישהו משתל, משתל מתחתנו, אחי. זה מי ש... זה למה. הם באים אלינו. Gas inbound. Safe zone relocated. Admit. השני למעלה, אחי. בוא אליו. שיל שבור. אני אוהב אותך. איפה החבר הזה שעלה על ההר פה? אחי,
הנה הוא. סמן לי. יא אוף. אני אוהב אותך אלעד, איפה הוא? חזור חזור. הנה, הנה. אין לו שדים. פה, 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 ימין, ימין למעלה. דאון שם. נייס. דאון פה. דאון שם, אחי. רוץ לבית, אחי. רוץ, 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 רוץ. אוי, לא, זה לא בזון. אנחנו בסדר? נייס. רוץ, אח שלי. אנחנו בסדר, אנחנו טוב, אנחנו יכולים להיות פה בפנים. קח להם את האמו, את כל האמו. סליחה מאמי, אנחנו מנצחים את זה. מסומן. אלעד, אלעד, בוא הנה, בוא הנה אחי. תן להם להילחם אחי, אנחנו עוד שישה חבר'ה. בוא ניכנס. אני אקח צלף? אני אקח צלף, חפה עליי. שילד כחול, שילד כחול, שילד כחול! אוי, לא, הם עם שילדים, אחי. יש לך סטנים, אני מקווה. לא טוב, לא טוב, אחי. יש לי פלאשים, אחי. רימונים? לא, לא, נגמר לי הכל, אחי. בעיה. חמישה חבר'ה, תן להם להילחם. פה, פה, פה. הבחור עם המגן, כן, אני רואה. הוא זרק ספלאש, איזה יצור אחי. מורידים את החבר שלו שם אחי, חבר שלו בדאון. מה עכשיו? בדאון. בדאון. היי הבן זונה, הוא מת. יופי, הזון אצלנו צד שמאל, אחי. אני אוהב אותך, יאללה. תן להם, תן להם. עוד אחד, עוד אחד. עוד אחד, איזה גבר. יאללה, אחי. תראה כמה קילים אנחנו, אחי. תשמע, אחי, איזה משחק מדהים. יש לי קול, אחי. אתה יכול לצרף לפה את קול או שלא? וואו. איזה מקצוען, איפה גולן? איך אני מוסיף אותו? רגע. איך אני מוסיף את אלעד פה? רגע, בוא נראה.